הנה על רבק. נתן שלום, צהריים טובים. מה שלומך? בינוני ומטה. קודם כל, אני חושב שביבי יצא הכי סמרטוט שבעולם, כמו שאמר אבי לפניי. סמרטוט של כל הערבים. אני לא יודע, נתן, למה אתה נהנה לראות את האויב הערבי משפיל אותנו ככה? אני במקום... ביבי סמרטוט, הוא ראש ממשלת ישראל, ריבונו של עולם. הוא סמרטוט של אבו מאזן, הוא סמרטוט של הקושון מאמריקה. כן, נתן. אמרת מה? איזה מילה אמרת? קושון מאמריקה. תעיפי אותו מהשידור ומהר, אבל אני לא רוצה נאצים יהודים אצלי ברדיו. תעיפי אותו מהשידור. מאזין נוסף, בבקשה, אני מבקש מאזין עדין. הלו. שלום. שלום גם לך. שאלה לי אליך. אתה בשנות ה-70 או ה-80 נפגשת עם מחבלים, אתה ישבת בכלא קישון. אתה יודע מה, אם אני נפגשתי בשנות ה-70 או ה-80 עם מחבלים, אז אמא של, לא רוצה להגיד מי, עובדת כרגע בבית זונות בשכם. אני רוצה שאתה תגיד לי חתיכת מניאק, איך אתה מעז לומר דברים שאין לך מושג עליהם. אני נפגשתי עם מחבלים... חרות כמוך צריכים לבלות בכלא כל החיים שלהם, אתה יודע. טוב, יאללה, לך פס מי, נענה אותך, סע.